שאם תעשה 100% תצליח 100%, אני גם יכול להתחיל פה שאם לא תעשה 100% תישאר בבעיה כלשהי. אני אישה לגמרי, אני יודעת שאני לא עושה. נכון, בסדר, אני רק אומר לא, כי יש הרבה אנשים הורים, מאז שבאנו, דיברנו עם אליעד וזה, הבנו שהם משמעות, והם משמעות, לא, זה, שהיית חצי חצי, כאילו לא היית כל כולך בזה, לא עד הסוף. אתה אומר, אני רוצה את זה כמו שאתה נכנס לחדר ניתוח, ואתה קם באמצע ניתוח ויוצא החוצה. אתה אומר, תראה איזה נזק, אתה אומר, תראה איזה נזק הרופא הזה גרם לי. תקשיב, זה ברחת באמצע ניתוח, גם ניתוח. זה נכון להגיד שגם אין משמעות, אבל גם יש משמעות. לא נכון להגיד כלום, תחפשי את האמת שלך. לא, תקשיבי עוד פעם. יש, בוא עכשיו נסביר מה שהיא אמרה, יש משמעות מוגדרת ומשמעות מוגדרת ומשמעות לא מוגדרת. מה זאת אומרת? בחיים שאומרים משמעות מתכוונים משהו בשביל משהו. מה המשמעות של השולחן שאפשר להשתמש בו? מה המשמעות של זה? שזה מה? ולמה להשפעה בחוץ? אין משמעות כי אנחנו לא יכולים להשתמש בה. אולי מישהו אחר כן משתמש בה. לא, באופן יחסי אליי, יש לזה משמעות, אין לזה משמעות. אבל זה משמעות מוגדרת, זה משמעות יחסית. ביחס למה שאני רוצה עכשיו, יכול להיות שמחר אני אגיד, זה מאוד לא טוב שיש פה שולחן, זה משמעות גבוהה מאוד. יכול להיות שאומר, לא, זה צריך שיהיה עוד אחד, זה משמעות טובה. המשמעות היא יחסית, אלא מה? שמבחינה אובייקטיבית, כאילו אם אתה אומר, בוא נוריד את כל האינטרסים, כל האינטרסים תמחק. בסוף, יש לזה משמעות או אין לזה משמעות? כאילו, המשמעות של כל דבר זה ביחס למה שאני רוצה. אבל אם אני לא רוצה שום דבר, אם נשקלל את כל השיקולים בעולם, או במילים אחרות, אם נתעלם מכל השיקולים בעולם, בסוף, יש לזה משמעות או לא? אז התשובה, שהמשמעות של הדבר, אין שום דבר שהוא יותר משמעותי מדבר אחר, אם אין שום מערכת שיקולים. נכון? כדי שתהיה משמעות, אנחנו צריכים שתהיה מערכת שיקולים כלשהי. השוואה. נכון, עכשיו לנו יש מערכת שיקולים, אז לפי מערכת השיקולים שלנו, נכון, אם זה משמעותי, זה לא משמעותי. אבל אם אתה תלך למוחלט, שאין שום שיקולים, כאילו אנחנו נמצאים בנקודה נקייה, אז יש לזה משמעות. אין לזה משמעות יותר מאשר לדבר אחר. זה יכול להיש, יכול להם. יש שולחן, אין שולחן, שווה. אין משמעות לזה יותר מלזה. עכשיו, כשבן אדם מתחבר לפרספקטיבה הזאת, תחווה את זה באמת שאין שום הבדל בין שום דבר לשום דבר, מה שום הבדל משום סוג שהוא, בשום הקשר, בשום עניין. בין הכי טוב, הכי רע, הכי זה, הכי זה, זה אותו דבר בכלל, זה שווה, אותו אחד. אז הוא משתחרר מהחיפוש, כי הוא לא מחפש יותר משמעות. עכשיו, אחר כך, זה הבנו, אלא מה, שהבן אדם הוא לא רק השלם, זה מה שדיברנו קודם, אם אתה תהיה רק השלם, רק המוחלט, אז נכון שאין לי שום בעיה, אבל גם זה, וגם זה לא בעיה, זה שאין לי שום בעיה, זה לא בעיה, נכון. אין חיסרון, אין יתרון, אין בעיות, אין כלום. עכשיו, אבל אם אתה מוחלט, אם נגיד הכל כרצונך תמיד, מה שדיברנו קודם, אם הכל כרצונך תמיד, אז מה המשמעות של מה שקורה? כלום, זה הכל כרצוני תמיד, אין איזה העדפות, אין כלום כאילו, אין שום דינמיקה, זה הכל כרצוני תמיד, אין כלום, אין שום, נכון שאין בעיות, אבל גם אין דינמיקה כאילו, שזה לא רע בהכרח. אבל יש גם את הצד השני, כי אתה, או את, או מי שזה לא יהיה, אתה לא רק השלם, אתה גם הצמצום, אתה גם חלק של השלם. והפרספקטיבה שאתה מתחבר לשלם, כל שווה. הפרספקטיבה שאתה אומר, מבחינה מוחלטת, אין הבדל, אז אין הבדל. זאת אומרת, אני מיישר קו עם המציאות. מה המציאות אומרת? יש הבדל או אין הבדל? אין הבדל. אין הבדל, אין הבדל, אמר מבחינתי, אם מצד המציאות, זה לא משנה להם, אני חולה או בריא, לא אכפת אם אני חולה או בריא. וזה מצד המוחלט. אלא מה? שאתה לא רק במוחלט. כי אם אתה במוחלט, אז אתה לא קיים, אין לך רצון, וכו' וכו'. אז אתה גם בצמצום. ומצד הצמצום, יש משמעות. אז פעם אחת יש לי משמעות כזאת, פעם אחת יש לי משמעות כזאת, פעם אחת אני חושב שזה יותר טוב, פעם אחת זה יותר טוב. לפי זה מה? לפי מה זה? האחוזים האלה? אבל יש לך, חכי, אבל יש לך שתי פרספקטיבות. אתה לא רק
במאבק של יש אין משמעות, אתה גם מבין שזה שווה, ואז כל דבר הוא טוב בפני עצמו, או גרוע בפני עצמו, או שווה בפני עצמו. לא אתה מושלם, הוא לא טוב ולא רע. אני מושלם לא יודע, הוא לא טוב ולא רע. שום דבר הוא לא טוב, הוא לא טוב, הוא לא טוב יותר מאשר שום דבר אחר, והוא לא רע יותר מאשר שום דבר אחר. אין בו שום חיסרון ואין בו שום יתרון. לשים פה את השולחן, מבחינת המציאות, כמציאות, אני עכשיו שואל את המציאות, מציאות, אתה משנה לך יש פה שולחן? שים שולחן, טוב. שים אין שולחן, טוב. שניים גורים, שניים טובים באותו מידע. אז כל דבר הוא טוב בפני עצמו, וגם כל דבר הוא גרוע בפני עצמו, כי הוא חסר כל משמעות, נכון? אבל גם אין משמעות נוספת. זה המוחלט. אבל ביום-יום יש לך את הפרספקטיבה של ההתנהלות היומיומית. אני רעב, יש לזה משמעות. אני רוצה לאכול, משמעות, רוצה זוגיות, משמעות, רוצה כסף, משמעות, לכל דבר יש משמעות. אלא מה? שיש לך את הפרספקטיבה שמאזנת אותו, עם ההיפוך, עם השלם. כדי לא לאחז במשמעות הזאת? לא יודע, כדי לא לאחז. מבחינתי זה יותר נוח. יותר נוח, למה אתה צריך להיות כל הזמן בפחד? אולי אני אבד את מה שחשוב לי, אולי את זה... לא. אתה עדיין מפחד לאבד את מה שיש לך, אבל יש לך גם כן, אבל זה אחד. כאילו, זה שווה, זה לא... מה הבנת? שמצד הפרספקטיבה של המוחלטות, של ה... אז בעיקרון לכל דבר יש משמעות שווה, כאילו משמעות הן שוות. כאילו... זה אותו דבר, או לא. אחרי, ומצד הצמצום, אז לכל דבר יש את המשמעות לפי מה שאתה רוצה. לפי ההקשר שלו באותו רגע. לפי ההקשר שלו, לפי אותו. ואיך זה קשור, איך זה עונה על מה ששאלת בהתחלה? מה שאלת בהתחלה ומה זה עלה לך? שאלתי איך אני משתחררת מהתחושה הקשה של אין משמעות ואין תכלית ומעלה. אז... מה הבנת? הבנתי ש... בעיקרון, אם אני מסתכלת דרך שתי הפרספקטיבות האלה, אז מצד אחד, גם אין באמת משמעות לכל דבר בפני עצמו. אין משמעות לדבר אחד, אין משמעות יותר מדבר שני. את הצגת בעיה. את אמרת, אני חובה שאין משמעות, שזה, שזה, שזה. אוקיי, מה הבנת? למה יש בעיה? האם זה בגלל שבאמת את חובה אין משמעות? האם בגלל זה יש לך בעיה? לא, זה בגלל שלא הלכתי לזה. למה? כן, לא, למה אם הייתי הולכת עם זה עד הסוף לא הייתה בעיה? כי אם הייתי הולכת עם זה עד הסוף, הייתי מגלה שגם אין משמעות, באמת, מצד המוחלטות, אבל גם יש משמעות שהיא יחסית, ושהיא מוגדרת, ושני הפרספקטיבות מאזנות אחת לשנייה. משהו קטן. אם אין לה כל משמעות, זה אומר שאת לא מבינה את מה שאת אומרת. הוא אמר, אם לשום דבר אין משמעות, אתה באמת בחוויה של אין משמעות, אז אתה אפילו לא מבין את משמעות המילים שלך. נקצין, אתה אפילו לא מבין את משמעות הקיום שלך. אפילו שאתה אומר, אני, מה זה אני? מה המשמעות של זה? לא יודע. אבל להגיע למקום הזה, זה על ידי שאלות והבנת המושג משמעות, שהוא מושג של אמות, וזה מתחיל מהרצון, כאילו, ואז זה משמעות. עכשיו, איך מגיעים לזה? אבל זה על ידי השכל שכן מכיר בנפרדות, כן שואל שאלות, עד שהוא מגיע בעצם. כן, בסדר, לא. ואיך מגיעים לזה? לא, זה סתם שאני אמרתי לה, כאילו, שזה לא מוכן, שאני אמרתי, זה לא מוכן. לא, אתה מתחיל בהתחלה שאירה לי יכול להיות. זה יביא אותה לכן למקום הזה. בהתחלה אמרתי לה, אולי יש משמעות, אמרה לי, אולי, איך נדע? זאת אומרת, היא לא בטוחה. תקשיבי, איך עכשיו תגיעי למשהו מוחלט, על ידי שתקחי דבר שהוא משמעותי עבורך, ותשאלי, האם יש לו משמעות? האם אין לו משמעות? למה יש לו משמעות? למה אין לו משמעות? אולי יש לו, אולי אין לו. תקחי משהו שהוא לא משמעותי עבורך, נגיד, את חולה. עכשיו, יש משמעות טובה, יש משמעות לא טובה, יש חסר משמעות.
טובה, לא טובה, חסר. עכשיו, קחי דבר שהוא חסר משמעות בעינייך, דוגמה. זה שיש פה פירור, יש לזה משמעות עבורך? לא, נגיד שלא. זאת אומרת, למה אין לזה משמעות עבורך? אולי יש לזה משמעות ואני לא יודעת. אומרת לו, אין, אולי יש. מי אמר שאין? אולי יש. על מה שנראה לך שאין שום משמעות, תשאלי אולי יש. עכשיו, קחי דבר שיש לו משמעות טובה עבורך. יש משהו שיש לו משמעות טובה עבורך, שאת בריאה, נכון? למה אני חושבת שזה טוב? אולי זה לא טוב. אולי זה גרוע, לא. מי אמר? אולי לא, אולי לא, אולי לא, הפוך. עכשיו, קחי דבר שיש לו משמעות רעה עבורך. תשאלי, אולי הוא טוב. נגיד שיש לך איזה חיסרון. משהו, תשאלי, רגע, מי אמר שזה רע? אולי זה טוב, אולי זה טוב. לא, אז אתה אומר, לא, אולי זה גם טוב, אולי גם זה גם טוב. תתחילי לעשות ככה, בסוף זה יגיע לך לשווה. אני לא יודעת מה זה טוב, לא יודעת מה זה רע, לא יודעת מה זה יש משמעות, לא יודעת מה זה משמעות, לא יודעת כלום. אז תגמר, הבעיות. הבנת? אז אחר כך את חוזרת לפה, ואז אחרי שהבנת שזה שווה, אוקיי, עכשיו, מה כרגע? כרגע אני מרגישה שיש לי בעיה, אין לי בעיה, אבל בתוכך, יש לך את ה... את לא מחפשת את המשמעות המוחלטת, כי את יודעת שמבחינה מוחלטת את לא צריכה משמעות מוחלטת. שאלות על הנושא הזה? תוספות? הערות? משהו? כן. כן. על נושא המשמעות. כן. לגבי פרספקטיבה... השאלה שלך היא משמעותית? היא לא משמעותית? היא בצמצום משמעותית. נו. לפרספקטיבה הזאת של... האם יש משמעות, אוקיי?